תומר, חיים שלנו מזל טוב, ואנחנו מאחלים לך את כל האושר בעולם עם אופיר ואריאל המושלמים שלנו. מזל טוב תומר, אוהבים אותך, אין עליך. אנחנו מתגעגעים, מחכים כבר לחגוג ביחד, ותהנה, ושון, יש לך משהו להגיד על... עד 120 תומר, תשאר כמו שאתה, תותח, מצחיק, אוהב, חיובי, אין עליך, אין. יש לך משהו להגיד על יום הולדת 30? יום הולדת 30, לא פשוט. אני אגיד לך את האמת, לא פשוט. אבל יהיה בסדר. I've been there, וזה... טוב, זה עוד האישו. לא, סווטה. זה רק סרטון. זה רק סרטון, אתה אומר את זה. לא לחפור בה. זה מה שאתה צריך לזכור. מאחלת לך את כל האושר שבעולם. שתמשיך לעשות חיל, לא משנה לאן אתה הולך. שתדע שאתה חבר אמת. וזכיתי להכיר אותך. ושאתה בליבי, גם שאנחנו לא בקשר יומיומי. שאני אוהבת אותך המון. ומאחלת לך להמשיך להיות פשוט הגבר שאתה. מה אתה מאחלת, תומר? המון נשיקות והמון מתנות. ומה עוד? זהו? כן. תן לו נשיקה. לתומר האגדי, מזל טוב בהגיעך ל-30 שלך. אתה כבר הגעת לגיל שבו אתה גם מבוגר וגם צעיר. מספיק מבוגר כדי להחליף טיטולים בלי להתבלבל, אבל עדיין מספיק צעיר כדי להתבאס מזה שיש לך פחות שעות שינה. אתה כבר נשוי ואבא, מה שאומר שהחיים שלך הם עכשיו קומדיה של מצבים רצופה. עם תינוק קטן שמשאיר אותך ערני, ועם אישה שתמיד יודעת מה נכון. מאחלים לך שפע של אושר ובריאות, ושלא תתבלבל במוצץ לבקבוק ב3 לפנות בוקר. אוהבים אותך, אתה המלך שלנו. תומר יא גבר, מזל טוב, עד 120, להגיעך בגיל 30, שתהיה מאושר, שמח, בריא, שכל משאלות לבך יתגשמו לטובה, תן בראש, תעוף על החיים האלה. תומר, אתה בן 30, וואו, לא נראה. המון מזל טוב, תומר. תראה כמוני, תראה איזה יופי אני. וואו. תומר גורן, מזל טוב, יום הולדת 30. תומר גורן, תשמע, קודם כל אני בונה על זה שאתה לא מכיר אותי. שמי אבי גרייניק, ותדע לך שאני לא מכיר אותך. אני לא יודע אם אני אוהב אותך, כי אני לא מכיר אותך, אבל מזל טוב. על מה? תומר גורן, מה המצב אחי? יום הולדת, 30. בגדול אחי, שיהיה לך מזל טוב. תראה, אני לא מכיר אותך, גם אין לי, לא מתיימר להכיר אותך, אבל לא משנה אחי. שיהיה לך מזל טוב, יאללה. היי תומר היקר, מה נשמע? מזל טוב לרגל יום הולדתך, בריאות, אושר, הצלחה, בשורות טובות, מזל טוב, תומר. תומר אחי, מה קורה? מזל טוב, אני מתבאס קצת שלא יצאנו לפגש בזמן האחרון, אבל זה חסר לי מפגשים איתך, אבל בכל אופן אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, גם ליום הולדת וגם אריאל בן חודשיים. ואחי, נמשיך מפה, שתזכה לראות את הטוב ולהיות שמח עם אשתך המהממת, עם הילד המקסים שלך, ונמשיך מפה אחי, מזל טוב. יאללה תומר, אני לא מאמין שיש לך יום הולדת, אתה לא מתבייש? אתה עושה יום הולדת, לא מזמין אותי? אתה יודע מה, אז אני לא רוצה להגיד לך מזל טוב, כי אתה לא הזמנת ואתה לא חבר, אתה יודע מה? תזדיין. היי, תומר, שמעתי שאתה חוגג יום הולדת 30, מספר מהמם, ואני פה בפקקים רוצה לאחל לך המון מזל טוב, שתמיד תחגוג, שתהיה בריא, שתשמח, ושכל החיים רק תגשים. נשיקות מלא ומזל טוב. תומר היקר, המון מזל טוב. שמעתי שיש לך יום הולדת, אתה בן 30, שכל המשאלות שלך התגשמו. שבשנה החדשה האזרחית כל הדאגות שלך יישארו מאחורה, ושנה הבאה יהיה רק טוב. וכמובן, הכי חשוב, תמשיך להיות לקוח נאמן של נגב קרמיקה. ביי. לתומר היקר, שיהיה לך הרבה מזל טוב, עד 120. תישאר כמו שאתה, אלוף עולם. אוהבים אותך צמח קצבים. תומר, מזל טוב, יום הולדת שמח, מאחלים לך צביקה וכל הצוות מאופנת רפי עד 120. תומר גורן, מאחל לך הרבה בריאות, נחת, הצלחה בכל דרך, ושבעזרת השם תגדלו את הילד בהמון נחת ובאהבה, ושיהיה לך רק טוב בחיים, שתהיה מאושר עם לב שמח, זה הכי חשוב. שיהיה לי עוד יותר טוב ועוד יותר טוב,
תומר היקר, מזל טוב לרגל היום הולדת 30. אני מקווה שעדיין שמרת על כושר כמו בבית ספר, שאתה יודע לרוץ הרבה, ועשית הרבה מתח, כי עכשיו יש לך לטפל בתינוק, תינוקי, ושיהיה לך רק שמחות, בריאות, אושר ונחת כמה שיותר. ממני וגם משרה. תומר, מזל טוב. הפתיע אותך החבר שלך, מחליפים קידומת. זה לא פשוט, אבל תשמע, בכל גיל זה סבבה. אתה רואה, ממרום גילי אני עדיין באילת, בחוף של מוש, אז הכל בסדר, לא להתרגש מזה. החלפת קידומת זה דבר המעולה. שיהיה לך אחלה מזל טוב ואחלה יום הולדת, תחגוג ותהנה, דש לליעד ולאמא רקפת. ביי. תומרי, הילד בן 30, כך נהניתי ממך בתיכון. אני לא יודעת איזה חומרים לקחת, אבל תמיד היית רגוע וחייכן וחבר טוב, ואם זה בפולין, ואם זה במסדרונות של השכבה, ואם זה בחיבוק הכל כך נעים שקיבלתי ממך לפני 3 שבועות. תמשיכו להיות כמו שאתם, תמשיכו לחגוג אחד לשני, תמשיך להיות כזה חבר טוב. ראיתי אותך רוקד ומשתולל בחתונה של רועי. אתם פשוט מדהימים, אוהבת אותך מיליונים. אני כן רוצה להגיע לברית או לבריתה. זה שהפסקתם להזמין אותי לחתונות, זה לא אומר שאני לא סף תגיע, אז שמור על עצמך, אוהבת, ביי לכם. תומר היקר, מזל טוב ליום הולדתך, שיהיה לך המון אושר, שמחה והצלחה, ומאחל לך את כל הטוב שבעולם, שיהיה לך רק טוב וכיף הנאות שבחיים. האקס המיתולוגי שלי, תומר גורן. וואו, תומר גורן, חוגג 30. תומר גורן, האהבה הראשונה שלי, וואו. הנשיקה הראשונה שלי, אני חושבת. אז תומר, איזה כיף, איזה מרגש. הכרתי אותך בגיל 15, זה כבר פי 2, פאק, וואו. מזל טוב, שתמיד תהיה מאושר, שתמיד תהיה שמח. אני שמחה לראות אותך ואת המשפחה הקטנה שאתה בונה, שתמשיך לרדוף אחרי חלומות, שתמשיך לעשות חיים ולהיות מוקף בכל כך הרבה אנשים טובים שאוהבים אותך ומשקיעים בשבילך. מלא מלא אהבה, נשיקות. מזל טוב, תומר, מיהודי לקצונה לנצח. וואו, 2014. תומר, מזל טוב מהאקסיט הנצחית שלך, שרי. שורפים עליך, אין מה להגיד. היקר, אח שלי, בן 30, הגיע הזמן. מי האמין שתגיע לגיל הזה? אוהב אותך. מאחל לך את כל האושר שבעולם, הרבה בריאות. יש פה ברכה גם ממך. גם אני, אח שלי היקר, אוהב אותך. שיהיה לך המון המון הצלחה, בריאות, אושר ואושר, שרק תצליח ותהנה בחיים. תגדל את הילדים בנחת. אמן, אמן, אמן. אוהבים אותך. ומתגעגעים אליך. אוהבים. תומר היקר, מאחל לך מלא מזל טוב, אח שלי. שתמשיך לצחוק ולאהוב ולצבור חוויות, ושתמשיך לטייל בכל העולם. אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, אח שלי. תומר ינסיך, שיהיה מלא מזל טוב, מאחל לך את כל הבסט של הבסט. שתמשיך להגשים את עצמך, שתהיה מוקף באנשים טובים, ושכל מה שתרצה יתגשם. אוהב אותך. תומר גורן, האיש והחיוך, איך אני מתרגש לברך אותך. תומר, אתה לא מבין כמה אני מתגעגע אליך. קודם כל מלא מזל טוב, אושר ובריאות. אני רוצה להגיד לך שגיל 30 זה כבר לא צחוק, זה לא גיל פשוט. אני אומר לך את זה ממרומי גיל 34. אתה יודע שאנחנו החזאים תמיד נוטים לאחל שתמיד תזרח עליך השמש, למרות שאני אישית בכלל חולה חורף, מתגעגע אליך בטירוף, מקווה שאתה עושה חיים, ונתראה בגיל 31. אוהב אותך מלא מלא ממני ומכל משפחת חדשות 13. תומר, מזל טוב, תותח. אני רק מקווה שאתה לא עושה את המשימות שלך בעבודה כמו שעשית את המשימות בתואר בין 12 בלילה ל-6 בבוקר, אה? תומר היקר, מזל טוב, שיהיה לך שנה הכי מאושרת בעולם, שיהיה לך אושר ובריאות, וכל מה שתבקש יתגשם, אמן. שתמשיך להיות עם חיוך על הפנים כל הזמן. אתה בן אדם אהוב, ואני באמת אוהב אותך ושמח שהכרתי אתכם, ושיהיה לך מזל טוב, אוהב מלא. תומר האגדי, חבר יקר, יום הולדת 30, איזה גיל. התוכנית המקורית הייתה שאני אעשה לך סרטון על העמדה די-ג'יי וזה, קרחנה, אבל לא שומעים כלום. אז נכנסתי לרכב, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, אחי. שיהיה לך את הכי טוב בעולם, שיהיה לך שמח כל החיים, כמו בחתונה המטורפת שלכם. זוכר את זה כאילו זה היה אתמול, כולם על הכתפיים, היה קרחנה של החיים. כן ירבו רק שמחות, ושניפגש רק בשמחות, ואוהב אותך המון, אחי. והמון המון מזל טוב. תומר היקר, מזל טוב ליום הולדת ה-30. אני לא מאמינה שאתה בן 30. אלוהים, איך עבר הזמן, איך גדלתם. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. אתה בן אדם מהמם, שיהיה לך
רק בהצלחה עם המשפחה המדהימה שלך, עם אשתך ועם הקטן החמוד שלכם. אני אוהבת אותך, שולחת לך נשיקות, המון אהבה. תומר, יא מלך! אח שלי, רוצה להגיד לך מזל טוב, עד 120. אתה אבא נדיר לאריאל. אתה אחד האנשי שיווק והדיגיטל הכי טובים שאני מכיר. אני רוצה להגיד לך מזל טוב. אתה מיליונר של הלב, אחי. אני תמיד אומר שלגדל ילדים קטנים זה כמו להיות בעלים של סטארט-אפ. צריך משקיעים, נכון? סבא וסבתא זה נורא יקר. אנחנו עובדים בשעות לא שעות, חיים בסביבה כזה של אי ודאות, וגם זה סטארט-אפ שלפחות אקזיט אחד הוא כבר רושם. כי הנסיך הזה הקטן, שטיפלת בו כמו אלוף, כשאופיר הייתה מאושפזת, באהבה שלו אליך, בזה שהוא מביט עליך בעיניים האלה, הוא הופך אותך כל יום למיליונר של הלב. מזל טוב, אח שלי, עד 120, אושר ובריאות. תומר, גילו לי שיש לך יום הולדת, שאתה ילד גדול, אתה כבר בן 30. לאחרונה נולד לך נסיך קטן. אני בטוחה שהשילוב הזה של יום ההולדת, השמחה על הולדת הנסיך, כל הדבר הזה ילווה אותך כל החיים. תמיד בשמחה. אני יודעת שאתה הייטקיסט, אני יודעת שאתה אוהב לגלוש בסקי, אני יודעת שאתה אדם שאהוב על כל הסובבים אותך, אבל גילו לי שאתה מומחה באפיית עוגות סייש. אמנם אני לא זכיתי לטעום, אבל אני בטוחה שיום יבוא ואני אזכה גם לזה. אז אני רוצה לאחל לך בשם כל תושבי העיר נתניה, ובשם כל החברים שכל כך אוהבים אותך, מזל טוב. עד 120, בבריאות טובה והמשך הצלחה. אמא שלי מתקשרת אליי, חולת נפש אמא שלי, באבא שלי היקר. אמא שלי מתקשרת אליי, מה להגיד בברכה? אמרתי לה, אמא, אני צריך ללמד אותך את הזרזורים האלה, מה להגיד בברכה? מצידי שהיא תגיד שהוא אוהב להכין עוגות שיש. ואני בהלם שהיא אמרה להם את המשפט הזה. אמרתי לה, אמא, ברכה קצר וקולע. סתם אמרתי לה עוגת שיש. תומר, מה העניינים? זה צ'יקו. אתה יכול להחזיק את המצלמה כמו שצריך, נדב, נו מה... תהיה יציב. יופי, רק... נו, מה... תהיה יציב. תודה. שיהיה לך מזל טוב, טונג'יגיטו. היי. טוב, זה נורא מביך אותי לדבר ככה מול מצלמה, אבל יש לי בעל, והוא גם אבא, והוא גם בן 30, אז אני חייבת לעשות המאמץ. אני מקווה, תומר, שאהבת את הסרטון הזה שעשינו לך, שהצלחנו להעביר אותך מסע שלם של רגשות כמו שתכננו, ואני מאחלת לך, יפה שלי, שבאמת תמשיך להוכיח לכולם שאתה הגבר והאבא והחבר הכי טוב בעולם, שתמשיך להתרגש עד דמעות, בלי בושה, ושתמשיך להעניק לכולנו את האהבה הענקית הזאת שאתה יודע להעניק. אני מאחלת לך גם הצלחה בכל המטרות שלך. תזכור שאני פה מאחוריך, מאמינה בך, ביזמות שלך ובתשוקה שלך להצליח בגדול. ואני מחכה פה להמשיך לבנות איתך את הבית הזה שאנחנו בונים. עוד מעט ממש ברחוב זלמן שניאור, באיזה בניין, עם לובי כפול, בלי חלון במטבח, אבל עם מלא אהבה וחום בפנים. אני אוהבת אותך מלא.